שלום וברכה. כיצד הדרך הטובה ביותר להשפיע? להשפיע על עצמנו, להשפיע על בנינו, על בני ביתנו, קרב רחוקים. לתת מוסר? להיות קשה? או שיש דרכים אחרות? פרשה מסופר על פנחס. פנחס בן אלעזר. הוא עשה מעשה של רציחה. זה קשה מאוד. למה? הוא ראה את נשיא שבט שמעון. עושה מעשה שלא יעשה, הכניס אליו מדיינית, כוזבי בצור, ועשה מעשה שלא יעשה. התחילו השבטים מבזים אותו, ורצו להרוג אותו. איך אתה הורג נשיא מישראל? מי נתן לך רשות? וחיה פה מעמד של בדין. נתאר לעצמנו עכשיו, יבוא מישהו עם אקדח, ייכנס לכנסת, וירוג שם חלילה, מה? תראה שם מדינה. אז איך עשה פנחס מעשה כזה? התחילו שבטים לבזות אותו. הראיתם בן פוטי זה, בן פוטי זה יתרו. הראיתם את הבן של יתרו, שמה הוא עשה? פיתם עגלים לעבודה זרה. היתרו, כשהוא היה נשיא לשבט מדיין, והכהן כהן לשבט מדיין, לא היה עבודה זרה בעולם שהניח. חז"ל מתארים שהוא פיתם את העגלים לעבודה זרה, לא רק הקריא אותם אלא פיתם אותם שיהיו שמנים. השבטים הביזו את פנחס, הרי פנחס הוא הנכד של יתרו. אם כן, איך הוא עז להרוג נשיא שבט מישראל? שואלים מפרשים, רגע, הוא גם הנכד של אהרון? הוא גם הנכד של אהרון? למה בחרו לייחס אותו דווקא ליתרו? מסבירים ואומרים, תדע לך, אם יתרו, סבא שלו, פיתם, עבד עבודה זרה עם כל הלב, לא רק הקריב קורבן כדי לצאת ידי חובה, אלא התחבר לעבודה זרה, ולא רק הביא עגלים, אלא גם פיתם אותם, שיהיו שמנים, שיהיו עסיסיים, הוא עבד עם כל הלב, והוא הנכד שלו, וראה את סבא שלו שעובד ככה עבודה זרה, זה בטוח השפיע עליו משהו בנשמה. לא יכול להיות שהוא יעשה כזה מעשה, לרצוח נשיא משבט מישראל לשם שמיים, לא ייתכן. סבא שלו פיתם עגלים מעבודה זרה, זה לא יכול להיות 100%. נכון שהוא גם הנכד של אהרון, אבל 100% לשם שמיים, לא ייתכן. באמת, הקדוש ברוך הוא לימד אותם שכן יכול להיות, שאפשר להיות, לעשות תשובה גמורה כמו שיתרו עשה שהתגייר, ובאמת, הקדוש ברוך הוא העיד שהוא עשה 100% לשם שמיים, אבל רואים מה גודל הערכה שאדם עובד לא כי הוא חייב, לא כי הוא צריך, אלא עושה זה מכל הלב. זה ודאי ישפיע לא רק על עצמו, זה ודאי ישפיע על הבית שלו, ודאי ישפיע על אשתו, ודאי ישפיע על הנכדים שלו, על הנינים שלו. זה ילך איתך הלאה. וזה הסיבה גם שחז"ל אומרים שנחרב בית המקדש, בדיוק סיימנו את י"ז בית תמוז. למה נחרב בית המקדש? אומרת הגמרא במסכת בבא מציעא, שלא הלכו לפנים משורת הדין. לא עשו לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין זה חובה? זה לא חובה. אבל אם אתה לא עושה לפנים משורת הדין, אז אתה מקריב את הבררה. אתה לא מקריב את העגלים המפותמים. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה את הלב. אני רוצה לראות שאתה רוצה את העבודה שלי, אתה רוצה להקריב קורבנות, אתה רוצה את הקרבה שלי. היום אנחנו בדור של שפע, ברוך השם, יש הרבה שפע. אפשר לעשות את כל הנאות העולם עם הכשר של הבדץ. אפשר, הכל. אבל בן אדם צריך לפשפש בעצמו. זה כשר, זה רצוי. בסדר, אני יכול כל היום להיות נבל ברשות התורה, לאכול כל היום בשר, לשתות כל היום יין, לרבוץ כל היום בחוף, לעבור ממסעדה למסעדה, ממלון למלון, מחול לחול, או סתם ככה להיות כל הזמן תקוע ושקוע בכל המכשירים ובכל מיני דברים, שאולי בעיקר הדין יגיד, שמע, זה כשר, זה ביתר של רב, אבל הקדוש ברוך הוא מגלה לנו, אני לא רוצה רק את הכשר, אני רוצה את העגלים המפותמים, אני רוצה את הלב שלך, רחמנה ליבה באה. יהי רצון שנזכה בעזרת.